אזרחי ישראל, כמוכם הזדעזעתי. הזדעזעתי לראות את התמונות הנוראות בעקבות המתקפה הרצחנית של חיזבאללה על בג' אל שמס. בין הנרצחים, ילדים קטנים ששיחקו כדורגל וגם נרצחים אחרים. לב כולנו נשבר מהמראות הללו. אנחנו מחבקים את המשפחות, מחבקים את העדה הדרוזית כולה ברגעם הקשה, שהוא גם רגענו הקשה. מאז שהותקנתי באסון, אני מקיים התייעצויות ביטחוניות רצופות. הנחיתי להקדים את שובנו לארץ. אני אכנס מיד את הקבינט הביטחוני עם הגעתי. אני יכול להגיד שמדינת ישראל לא תעבור על כך בשתיקה. לא נעבור על כך לסדר היום.